היי. כן. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול ואגדלה שמך. המפרשים עמדו על הפרשה הזאת, האם יש נפקא מינה גם לנו? זה לא, התורה לא באה לספר לנו מעשיות או תולדות וקורות חיים של אברהם אבינו. הוא לא מחפש עבודה שכעת צריך לשלוח קורות חיים. יש פה איזה משהו. וידוע דברי הגמרא, מעשה אבות, סימן לבנים. מה הסימן לנו? יש בחכמי המוסר, העריכו בזה, שהנשמה באה לרדת לכאן, והקדוש ברוך הוא קורא לה שהיא שם, ואומר לה, לך לך מארצך, ממולדתך, זה נפש, רוח, נשמה. דיברנו בזה בשנים שעברו, ברוך השם, ואחרי זה הוא יורד לפה, אבל מצטרף אליו לוט, מן הדלות, זה השר של אובמה, סמך מם, מחשמו. מחשמו אובמה, סמך מם, אני לא רוצה להתעסק איתו. אבל הוא בא והוא עושה צרות לאדם, מה לעשות? אבל יש פה עוד עומק. המפרשים נכנסו כאן לפרשה יותר עמוקה מאוד, שהאדם ידע מה תכלית האדם בעולמו. אדם הראשון היה יושב בגן עדן, אבל מאיפה הוא נברא? כתוב בפסוק, ויקח אדוני אלוהים עפר מן האדמה ועשה את האדם, עפר את האדמה, מהאדמה, בצלמו, בדמותו. מאיפה לקח את העפר? גמרא אומרת, בפסוק לא כתוב, אבל הגמרא אומרת, אדם ממקום כפרתו נברא. כלומר, אסף עפר של המזבח שבהר הבית שם, ובמזבח שיש שם, מקום המזבח, לקח הקדוש ברוך הוא עפר, צבר אותו, כל זה היה ביום שישי, ועשה ממנו גולם, כמו שמובן בגמרא בסנהדרין, קראנו פעם בפרשת בראשית. כל שעה היה עוד איזו פעולה, אך זרק בו נשמה, אחר כך העמיד אותו על רגליו, השיא אותו אישה, הפיל עליו תרדמה, התחווה, השיא אישה, נולדו לו בנים, אכל מעץ הדעת, נטרד, חזר בתשובה, קיבל אותו בתשובה בשעה האחרונה. אז כך מסודר. אבל הסוד הוא שלא רק האדם הראשון נברא מאבן השתייה. הרי כך כתבו המפרשים, למה שמה שתייה? אבן שתייה שממנה, סליחה, הגמרא אומרת שממנה הושתת העולם. אבל לנו מה זה אומר? שגם אנחנו, צריך לדעת, כל אחד מאיתנו, המקור של הנשמה של כל אחד מאיתנו זה מאבן השתייה. מה נפקא מינה? ואברהם אזולאי עליו השלום הביא את זה, וגם ראיתי שחברו היה בן דורו, שניהם תלמידים של הרמ"ק. מי הוא? הוא בעל הרב ראשית חוכמה, רבי אליהו דוידה, זכותם תגן עלינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז הוא כותב שיש הרבה דברים שטוב לאדם להסתכל בהם, ועל ידי ההסתכלות גם מתקן ומחפר על מה שראה מראות אסורות, שכן מי שיסתכל לו עלינו פה בעולם הזה בראייה אסורה מתגלגל, כמו שכתב הרב חידה בתפילה שאנחנו אומרים בליל שבועות וליל הושענא רבה, בעוף הנקרא רעה. וזה צער גדול, ופורעים ממנו על זה. אז שמה מגלגל, צריך תקן על ידי ראייה. הרב עוללות אפרים, מובל כלי יקר, הוא כותב בעצמו שיש עניין גדול
שאנחנו צריכים לדעת שמקור חיותנו וקיומנו זה מהקרקע של הר הבית. ומי שיסתכל רבותיי, מי שיכול ללכת למשל למנהרות הכותל, אז אתה תראה שהכותל מתחיל להסתיים כי הוא בנוי בשיפוע. ולמטה יש סלע אחת ארוכה מאוד, והיא הולכת ונעשית יותר גבוהה והאבנים נגמרות. הרי זה חצי קילומטר, תמשיך את כל, את כל המסלול של ה... הרי זה מקום צר שחפרו אותו וזה ממשיך ישר לכיוון, וכל זה לא הר הבית, אנחנו נמצאים על גבול הר הבית. ואז תדע, הסלע הזה זה אותו סלע, זאת אומרת אני לא צריך להיות בתוך הר הבית או בכיפת הסלע כדי לראות את הסלע. ידוע הוא, גם הארכיאולוגים מקיימים את זה, שכל הר הבית בנוי על סלע אחד ענק, והוא אבן השתייה, והמרכז שלו זה כיפת הסלע. זה מה שהם אומרים, קוראים לזה המסגד, מה שמו וזכר זכרו, עין מם רש אחרי בית אבו. אז זה טוב שהם שם לא מתפללים, הם הולכים לאקסה, אומרים אקסה זה הקדוש. תראה, הקדוש ברוך הוא סימא את עיניהם, תדע של אקסה זה לא מהר הבית. לא שאני אומר שמותר להיכנס לשם, חס ושלום, אבל הרי במסכת מידות הר הבית הוא ברובה 500 אמה על 500 אמה, שאתה עומד ברחבת הכותל אפילו, תסתכל, זה ארוך. ועד שתלך ותגיע לשער העריות, שהוא סוף הקצה של הר הבית, ארוך זה יותר מקילומטר, איפה 500 אמה? עברנו. אלא כל הקטע הזה משער המוגרבים, מעזרת נשים, שאיפה הנשים מתפללות, זה עדיין הכותל, עדיין הר הבית. משמה וימינה, עד שער האשפות זה תוספת. הם הוסיפו סוללות במשך השנים, לפני 1,500 שנה, הוסיפו סוללות עפר ובנו על זה, והיה בזמן שלמה המלך, יש לנו מסורת, שם היה ארמון של שלמה המלך, קוראים לזה אורוות שלמה, וזה שם בנו את אל-אקסה, וכל הנגעים שלהם זה שם. ואומנם הם שולטים בהר הבית, אבל את הר הבית עצמו הם לא מתאמים ביום שישי, ברוך השם. אז ברוך הוא עשה כן, שהם לא יוכלו לנק משם. אז המרכז, כי זה מרובע, והמרכז זה אזור של כיפת הסלע, מה שנקרא, שם יש הסחרה, כך קרא לזה הרדבז, סחרה בערבית פירושו סלע. וזה אבן השתייה, והיא למעשה לא רק אותה אבן, זה כל השטח. ואז אתה תראה, ואנחנו הולכים לשם, מנשקים את האבן עם דמעות, כי שמה, משמה נוצרו הנשמות שלנו. כל אחד אחד מישראל נחצבה נשמתו מהסלע הזה. ואיך נברא הסלע הזה? בגדר רבי אליעזר, תפתח ותראה. קדוש, בהתחלה היה כל העולם כולו והארץ הייתה תוהו ובוהו. בהתחלה לא היה ארץ. שעשה הארץ, עשה תוהו. אחר כך בוהו. הר חושך, הר נהיה תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. שליח הקדוש ברוך הוא מלמעלה מתחת כיסא הכבוד, גרגיר אחד של אבן לתוך המים, וזה בדיוק כמו איך שנוצר ולד במעי אמו. איך נוצר ולד במעי אמו? דבר ידוע, יש שם מים, כביכול בבטן שלה, ברחם, יש שם מעט מים, יוצא אותה טיפה, נכנסת בלב המים, מגיע זמן הביוץ, מתחברת עם הביצה, על הניתוח הפתולוגי שאני עושה, אבל זה לצורך. ואז מופרה תינוק, ילד, 3 ימים, הוא שוהה שם ושוחה בתוך מים. אחרי 3 ימים מתחיל להיות לו איברים. אחרי 4 שבועות, יש לו כבר לב ויש לו כבר גפיים, ומתחיל ללכת ולהתפתח, כפי מה שנגזר עליו מלמעלה.
זה הבריאת האדם. אותו דבר העולם ככה היה. כך מביא פרקי דרבי אליעזר, אני אומר מעצמי, ולא עוד אחת, ולא חלילה מהמדע. אין לי עסק לא עם מדענים, ולא עם חוקרים, ולא עם אלה, כולם כבגד יבלו, כלבוש תחליפם ויחלופו. אז שם האבן הזאת, אני חוזר לבירת העולם, שהאבן הזו ירדה, באבן הזו היה כל מה שאומרים היום הנדסה גנטית, כל מה שיש בכדור הארץ וכל מה שיש גם בשמיים. אתה רוצה כוכבים, שמש, ירח, אתה רוצה עצים, אילנות, בריאות, בני אדם, כושים, צ'רקסים, צבעוניים, לבנים, גבוהים, גמדים, ננסים, כל הסוגים שבעולם היה בתוך האבן הזאת שזרק, הקדוש ברוך הוא ירה אותה. כך כותב איוב, או מי ירה אבן פינתה. זרק את האבן הזאת, מהאבן הזאת הלכה והתפשטה ויצאו כל מיני גידים וכל מיני כמו שורשים, והתפשטו לכל העולם ונתהווה כדור הארץ הזה שאתה רואה אותו היום. זה היה כל זה באותו זמן שהשם יתברך ברא את העולם. נמצא מאבן השתייה, משם הושתת העולם. כל זה. רבי, אמרתי לכם, הרב ראשית חוכמה מדבר על זה בשער הקדושה. הוא אומר, תדע שסגולה מיוחדת לאדם, לתקן מאור עיניו, שילך ויעמוד, אם זה בהר הצופים, אם זה, יש מקומות שאפשר לראות טוב. למשל בארמון הנציב, אם תעמוד שם, בשכונה אפילו, על הכביש, תעצור את הרכב, או תלך ברגל אפילו. תעמוד משם ותסתכל דרומה, אתה רואה את כל הר הבית ואת האוויר של הר הבית. תעמוד ותאמר כמה פרקים, שיר המעלות, תקרא משניות, תתפלל, והנשמה שלך מקבלת כוחות אדירים. היום קוראים לזה אנרגיה. הם הרי יש להם, היה פעם שר האנרגיה, יש היום, זקן, בטח במושב זקנים כבר הלכו אותו. אז בקיצור, זה אדם מקבל משם כוח עצום. עכשיו הביא שם הרב ראשית חוכמה, אני אצטט רק כמה דברים שמתקן את העיניים, נפקא מינה בשבילנו. ספר תורה, שעה שמוציאים אותו מההיכל, תסתכל עליו, ההסתכלות בו מכפרת. אחר כך פותח אותו ומראה את הכתב לעיני הקהל. רבנו הארי בפירוש כותב בשער הכוונות, שטוב לו לאדם להתקרב מרחק, או אפילו ייקח משקפיים או אפילו משקפת, ויסתכל ויראה את האותיות שיהיו ניכרות. וזה מאיר בנשמתו אור נפלא ועצום. ובפרט אם יסתכל על איזה תיבה שהאות הראשונה שבאה היא האות הראשונה שבשמו, כגון שמו יצחק, יעקב, יוסף, נכון? יוסלה, וכן על זה הדרך. אז הוא יסתכל, כתוב, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, ואשך לגוי גדול, איפה יש פה יוד, בוא אני אחפש לך רגע. ואיך? שם השם. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו לוט, ועברה בין 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן. וכן, אם קוראים לו ויקטור, אז הנה יש, ויאמר השם אל אברהם, בם. וכן, אז זה הדרך, כל שם, מנשה, משה, מארצך וממולדתך. וכן, אז זה הדרך, אברהם, אביגדור, אני יודע מה עוד, אלכס, אביך. כתוב אביך. וכן על זה הדרך, כל אחד יכין את עצמו לפני הקריאה, יסתכל איזה אות יש מתאימה שהיא, השם שלו מתחיל באותה אות, יסתכל שם, זה מעלה גדולה מאוד, מחפר. וגם יסתכל בפני צדיק, אבל צדיק אמיתי, לא סתם מי שאומרים עליו צדיק. אחד קורא לילד שלו הקטן, צדיק שלי, צדיק. הוא כל היום בוכה, עושה צרות לאימא. לא, עדיין לא, יהיה צדיק בעזרת השם. וכן הוא אומר, לומד, יסתכל בספר.
החזן קורא בתורה, אני מסתכל בחומש, ההסתכלות מחפרת. תראה מה זה. סידור, אני מתפלל בסידור, או לומד שולחן ערוך, קורא רמב״ם, קורא ראשי על התורה, ההסתכלות מחפרת. וכן בפני הרב בשעה שאומר דברי תורה. וכן, אומר, הסתכל באוויר של ארץ ישראל. עצם ההסתכלות. מאיפה ראינו? משה רבנו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עלה להר נבו, וראה את ארץ כנען. וכתוב פרשת וזאת ברכה, שאלה אותו, והוא ראה את הנגב, את הכיכר, בקעת התמרים, עד יריחו, ראה את הכל, ויאמר אליו השם, זאת הארץ. אז ההסתכלות בארץ ישראל עצמה, אוויר של ארץ ישראל, אבל לא דרך וידאו או תמונות גלריות, מסתכל חי, וזה מועיל לאדם מאוד, והוא הדין מסתכל על אזור בית המקדש. היה מעשה, עליו השלום, היה קודש קודשים. חכם גדול בתורה היה, והאמת שכיפחו אותו מאוד, לא יפה. איפה הכרת הטוב? היה הרב השר משה מונטיפיורי. הוא נולד כמו אתמול. היה בן 110 שנפטר, ובשנת תפרש ממוו, אם אני לא טועה, ממוו זה היה, אז הוא היה בן 100. והיה פה בירושלים רבי רפאל פניג'ל, הוא היה הראשון לציון. כתב לב מרפא, יש לו עוד ספרים. בלב מרפא שם הוא מביא סוגיה שלמה, הוא משבח אותו, הוא מתאר אותו ואיזה דברים הוא אומר עליו. שהאיש הזה היה תפס אומנותו של הקדוש ברוך הוא. היה מחפש איפה יש עניים בארץ ישראל ומאכיל אותם מכספו הוא. בסתר ואף אחד לא יודע. איפה שהיה איזה אלמנה בכל הארץ. היה מפרנס אותה על חשבונו. איפה שהיו יתומים, נועלנו, היה הולך והוא היה מחזיק אותם עד שהתחתנו ויקימו בתים. אחר כך תלמידי חכמים, החזיק הרבה מאוד תלמידי חכמים, עניים לרוב. נוסף לכל זה, הלך ובנה 4 שכונות בירושלים עיר הקודש, וחילק דירות טרז אדם, חינם אין כסף. הראשונה זו ימין משה, שהיום השתלטו עליה כל אלה חוגי הבהמות, הבוהמה והציירים ואני יודע מה. זה מול הר ציון. כל השכונה הזאת של ימין משה, הוא בנה אותה וקראו אותה על שמו, ימין משה. אחר כך הלך בנה את זיכרון משה, מה שאתה רואה היום זיכרון משה. מזכרת משה, זה שלו, קריית משה, זה שלו, וכן על זה הדרך. יש לך באזור מחנה יהודה מאגריפס, ואתה לוקח כיוון שכונת כנסת רחביה, כל האזור הזה, מזכרת משה, זה כולו שלו, והוא נתן בתים חינם לכל חסר בית. והיה מעלה יהודים, ולא ישב בשקט, היה גיסו זה רוטשילד, תראה איזה רשעים פה במדינה הזאת, הם משכתבים את ההיסטוריה, תמיד. מי שטוב להם, הם מפרסמים אותו. מי שלא, אז משתיקים אותו, כאילו לא היה ולא נברא. אז יש להם את רוטשילד. רוטשילד בסדר, עשה, אבל לא עשה אפילו רבע ממה שעשה הזה. הוא היה גיסו, כאשתו של משה מונטיפיורי, היא הייתה יהודית, קראו לה, אישה צדקת הייתה, גם היא האריכה ימים. ובנים לא היה להם, לא נפקדה. אז הוא הלך, נסע עד צרפת, היה מסתובב הרבה בעולם, והגיע לגיסו מאיר רוטשילד. אמר לו, בוא הנה, תזכה במשהו, אתה רק בונה פה, נותן לצרפתים. מה יצא מהצרפתים? קומפניון דה לה שונסון, זה מה שיצא מהם. תבוא, תבנה פה. והוא לקח אותו לרמת הנדיב, זכרון יעקב, ראשון לציון, ועוד כמה מקומות, הוא תרם שם. הוא עשה פה בירושלים, והוא הלך ופעל הרבה מאוד שיהיה כל זה, שיהיה הכל יגדל ויפרח ויסקסק. והוא היה תמיד חכם, חכם גדול. היה ידוע
איש ספר, לא אדם פשוט. והוא עליו השלום והיה חסיד גדול והכל בסתר. היה בזמנו בדמשק עם מח שמה וזכרם, לפני 150 שנה, תפסו את אותו גדול בישראל, רבי יעקב אנטבי. העלילו עליו עלילת דם, שהוא שחט ילדים ערבים ושם את הדם שלהם במצות. ושמו אותו בכלא והיו מענים אותו עינויים נוראים. והוא שמע את זה, נסע לשם, לא עלה בידו להציל, אבל הלך לצרפת, הלך לבריטניה, הלך לכמה מדינות בעולם, מרעיש עולמות. כל הקונסולים דיבר איתם, שכנע אותם, והם היו מכבדים אותו, כי הוא היה לו כסף, היה יודע איפה צריך לתת, היה נותן. והם כולם, עוטפי שלמונים. זה לא מוסקוני התחיל בזה באיטליה. כולם היו כאלה, כולם עד היום הם כאלה. צריך לשמן את הגלגלים. אז הוא הלך לשם והציל אותו בסוף והוציא אותו מהכלא. לא נח ולא שקט, עד שהוציא, דבר שזה הרעיש את כל העולם. אז הוא יום אחד, מלאו ליבו, קרא את מה שאמרתי לכם כאן, מה זה מעלת הר הבית, וכתב על זה הרבה רבי אברהם אזולאי, בחסד אברהם, וגם הרב מעבר יבוק, וגם הראשית חוכמה, הם כולם תלמידיו של רמק. אז נשאה רוחו, שהוא ייכנס להר הבית, אבל אסור להיכנס, אנחנו טמאי מתים. אסור, זה איסור כרת. אבל הוא למד מהגמרא שדרך שידה, תיבה ומגדל, יש אפשרות. השכר הזה שני ערבים, ככה מלווים, שני מטר פלוס, ולקח איזה ארון זכוכית, ישב בתוכו, וציווה עליהם שהם יוליכו אותו בתוך האוויר של הר הבית, הוא התפלל שם. והלך והיה שם לרדת, ציווה עליהם לא להניח את התיבה על הארץ. וככה היה. ושמח שמחה גדולה והרגיש הרגשה עצומה נפלאה מאוד. חזר, אחרי זה היה הרב שמואל סלנט, יצא נגדו. אמר לו זה אסור. למה? לא שהאדמה היא אסורה, אסור לנו לדרוך עליה. אסור לנו להיכנס בתוך האוויר שמעל הר הבית. דווקא מנה, גם אם תיקח מטוס או הליקופטר או כל דבר אחר, תטוס ברחפן מעל הר הבית, תחצה אותו, לנו אסור. אנחנו צמאי מתים, אסור לנו. אז הוא קיבל עליו בית דין, הלך לבית דין בירושלים וקיבל מלכות, חלץ נעליו, אמר להם תעשו לי התרה, ותרם עוד שכונה בירושלים בשביל לחפר עבור זה שנכנס לזה. אז ככה היה האיש הזה, איש צדיק וחסיד, והם מנסים תמיד, למה? בגלל שהוא כל הזמן היה הולך עם כובע ולא כיפה, כובע ממש, כל הראש שלו מכוסה בכובע, והיה רץ ממקום למקום להציל יהודים ולעזור לעם ישראל. זה רואים כמה מעלת הר הבית היא חשובה מאוד. אז זה אמר, לך לך מארצך ומולדתך אל הארץ אשר אראך. אפילו אדם רואה את האוויר של ירושלים, רואה את האוויר של הר הבית, מקבל קדושה. אחד כמה וכמה שזוכה לשבת שם. היה הרב בטבריה, היה גאון אדיר מאוד, רבי יעקב חי זרהן. הוא חיבר למעלה מעשרות ספרים. מה שמפורסם שוט ביקורי יעקב. הוא היה גם, היה בלי ילדים, אבל היה גאון גדול, ראש הרבנים בארץ ישראל, לא היה כמוהו. בכל חול המועד היו נוסעים מפה, מירושלים, מכל מיני מקומות, כל הרבנים היו הולכים אליו, אפילו הרב קוק, הרבנים הראשיים, אחר כך הרב הרצוג, הרב עוזיאל, היו הולכים אז, כל חכמי ירושלים, הולכים לבקר אותו, יושבים אצלו ומתירים את הספקות שיש להם. הוא יודע כל התורה בעל פה. שס, והיה לבוש ככה פשוט, אומבז, זה חלוק פסים כזה, והוא כמו הטבריאנים, כמו כולם, אבל היה הבית דין של העיר. עד היום הבית שלו נמצא שם בדרך לקריית שמואל, ליד בניין העירייה, עשו את זה בית הכנסת. הוא ציווה כך, שאחר פטירת אשתו הרבנית, יעשו את זה בית הכנסת, וברוך השם, שם ישראל. עכשיו יש גם איזה יהודי יקר, שכבר כמה שנים מטפל בכתבי יד שלו, הציל אותם,
ומדפיס את הספרים. זה דבר גדול מאוד. יש לו הרבה, חכם עובדיה, עליו השלום, כמעט אין תשובה שמוזכרת אם באחד מהשוטים שלו, הספרים שלו, שלא מעתיק ומצטט אותו, בלי סוף. אז כך היה עליו השלום. הוא היה נוהג כל חול המועד לעלות לירושלים. ואז דרך שלושה ימים לבוא מטבריה עד לכאן. והיה בא. כותב בעצמו באחת מהקדמות של הספרים שלו, שהוא שכר אצל איזה ישמעאלי, אז הוא הכיר גויים. היו שם, גם בטבריה היו גרים ישמעאלים, חציים היו ישמעאלים. אחר כך ברחו בתש"ח, ברוך השם, קדוש ברוך הוא, גירש אותם משם. אז הוא דיבר עם איזה ישמעאלי שגר, יש לו בית צמוד להר הבית, שהחלונות של הבית יוצאות להר הבית. והוא כותב, שכרתי ממנו את הגג. ואמרתי לו, אני רוצה לשבת פה כמה ימים, יש לכם ימי החג, להתפלל פה. אז הוא כותב שהיה יושב ולומד, והיה מרגיש את עצמו ברקיע השביעי. איזה קדושה, איזה טהרה, אל הארץ אשר אראך. ביום אחד, הוא אומר, מרוב ההתלהבות שלי לא שמתי לב, הייתי עומד וראיתי אור כזה יוצא ממקום המקדש, עד שהרגל שלי נכנסה לתוך אוויר הר הבית. למה זה היה מעקה של ברזלים? אז יש ביניהם רווחים. הרגל שלו נכנסה, וטרף הוא מיד. אומר, אמרתי, מה אני עושה? הרגל שלי באוויר של הר הבית, החזרתי אותה מיד אל מקומה. ועשיתי על זה תענית אחר כך, וכמה כפרות ועניינים, אבל שמח שזכה לראות את הר הבית, ולינק מהאור שיש. אני אומר, אנחנו ירושלמים זוכים, יש לנו את, רואים את ירושלים, רואים את הר הבית. האמת, מי שלא ראה 30 יום צריך לקרוע, אין מה לעשות. אבל בכל זאת, יש עניין גדול שאדם יזכה להיות באוויר של הר הבית, לראות את האוויר של הר הבית. הרמב״ם עליו השלום כותב על הפרשה שלנו, הוא אומר, דע, שרוב ענייני עולם הזה הם מקולקלים ומקלקלים את הגוף, אפילו לבריאות. הוא אומר שכן, דרך האדם שהוא אוהב מה שערב לו, מה שטעים, סוכר, צבעוני, אני יודע מה, כל מיני דברים יפים, מתוקים וכדומה, או דברים שהם גורמים נזק, מטוגנים לדוגמה. אדם מריח, טיגון, צ'יפס, אחד אומר, אני מת על צ'יפס. שהצ'יפס ימות עליך, למה אתה תמות על צ'יפס? וכן, אז זה הדרך. אז הוא אומר הרמב״ם, לא טוב. אדם יחפש מה שמועיל ולא מה שערב. מה שמועיל לבריאות של האדם, כמו פירות טריים, כמו אגוזים ושקדים, אבל לא ירבה בהם יותר מדי. אומר, אוכל הכל וזה. לכן היום מה שיש מאכלים, כולם תועסים, בר מינן, שזה יש מחלות. תאר לך, היום עוד גילו 82 איש כל יום מקבלים את המחלה, מגלים שיש להם את המחלה. פה בארץ לבד, מה נענה ומה נאמר? 82 ליום. לכל זה ממאכלים מזיקים. וגם משקאות, כל המשקאות האלה שיש בהם כימיקלים, זה הורס את האדם. מכונית, הוא לוקח מכונית ויושב בה, אפילו לבית הכנסת בבוקר, כבר שכחו ללכת לבית הכנסת. לא, דבר ראשון מפעיל את המכונית. ואין חנייה, אין, וכולה כמה, תלך קילומטר אחד. הרי יש מצווה של פסיעות, שכר פסיעות. והרבה פוסקים כתבו שגם מי שבא מעיר אחרת, ישתדל להחנות את הרכב מרחק קילומטר מבית הכנסת, ללכת קילומטר אחד ברגל עד בית הכנסת. נו, אז למה יש פה פקקים בכניסה למוסיוף? אז שיעשו ברחביה ויבואו משם. אלא רחביה סגורה כנראה. אז זה אומר, מכוניות וכל זה, זה לא לטובת האדם. למה? הרמב״ם אומר, יש שלוש סיבות למחלות. אחת, אוכל גרוע, שתיים, שאדם לא מתנועע, כל הזמן הוא יושב והוא עצלן ולא
ולא מייגע את גופו. אומר, צריך להיגע. אמר הרופא, אפילו תלך בתוך הבית, תעשה 500 הקפות, יושב בסתר עליון. זה בריא. אבל שיהיה אוויר טוב, לא שיהיה שם גזים וכל מיני, אני יודע מה. או רדיו צורם, משגע את האוזניים, משגע את כל העצבים מעלה. אחר כך לא יודעים למה. אז זה, ודבר שלישי, שלא יכעס ולא יתרגז. אלה שלושה דברים שהורסים את הבריאות של האדם. כל החולאים בהם. צריך להיות תמיד רגוע, לקבל הכל באהבה, ולהיות שמח ושקט. אני אומר את זה גם לעצמי, אל תחשבו. כולנו בשר ודם. לכן אמר לו, לך לך מארצך ומולדתך, הראשי אמר, להנאתך ולטובתך. מה פירוש? תעשה מה שאתה תהנה, אבל לא כל אחד אומר, אני נהנה לאכול מסטיק, הוא נהנה לאכול סוכר, זה מזיק. לא לטובתך. תשאל רופא, תשאל אדם שמבין במזון, איזה מזון נכון היום לאכול? איזה דברים נכון לעשות? מה טוב, מה מועיל ומה לא מועיל? כי האדם מצווה לשמור על הגוף שלו. תשמחו פרה לנו איברים שנשמור עליהם. לכן אמר לו, הול טובתך. עכשיו יש עוד דבר. ידוע שהאוויר של כל ארץ וארץ הוא מזיק. הוא יש לו, לאו דווקא מזיק, יש לו איזה תכונות. וגם לכן אתה רואה, למשל, זה בא ממדינה פלונית. אני לא רוצה להזכיר שמות, שלא יהיה חלילה לשון הרע או גנאי. בא ממדינה פלונית, הוא עצבני, הוא רגוע, הוא קריר, הוא, כמו שהרב חידק כותב, הרב חידק כותב בשם הגדולים, אומר, תדע, שכל יושבי הצפון, צפון העולם, שם הארצות קרות, שהשמש זורחת אולי 3-4 חודשים בשנה, הם אנשים קרי המזג ולא מבינים הרבה דברים. אתה תלמד איתו גמרא או זה חידודים? לא, יש לו קושיה, הוא לא מקבל את התירוץ. טוב, יא בוא תשמע, בוא נסביר לך, לא קולט. למה? אומר השמש לא מכה על המוח, המוח לא מתבשל. המוח שלו לא מבושל ולא יכול להבין. אומר הוא הדין, אלה תלך לאפריקה הדרומית, שמה, דבר איתו, לא מבין מה אתה מדבר אליו בכלל, למה? אומר השמש שרפה לו את הראש והמוח שלו שרוף. כך כותב הרב חידה. אני שהייתי ילד, שמעתי את זה מאבא, חשבתי שזה איזה בדיחה מבגדד בא. עד שיום אחד עינה לידי השם, קראתי את ספר שם הגדולים, וראיתי, הוא כותב שם. הוא אומר, ולכן אווירה בארץ ישראל מחכים. אנחנו נמצאים פה בקו האמצעי, כך כותב הרב חידה, רבי חיים ויטל בספר התכונה, שאנחנו במעלה השלישית מהכותב, יש הרי את הקו, לא הכותב, סליחה, קו המשווה. מקו המשווה יש קווים, יש עוד 7 קווים. אנחנו בקו השלישי. ולכן אפילו מקשים המפרשים. הגמרא אומרת שירושלים היא טבורו של העולם, וארץ ישראל יושבת טבור הארץ. איך טבור הארץ? תיקח את כדור הארץ, גלובוס, ותראה שארץ ישראל נמצאת צפונה מקו המשווה. איפה זה האמצע? קו המשווה. אלא בדרום יש פחות יישוב. שם אפריקה אי אפשר לחיות. רוב היישוב נמצא בחלק הצפוני של כדור הארץ. ובחלק הצפוני הזה, במרכז שלו, בדיוק נמצאת ירושלים. לכן אין כמו אוויר של ירושלים. כתב הרב חידה, מדד השם יתברך את כל הארצות, ולא מצא, סליחה, הרמב"ן, אני אמרתי הרב חידה, כבר שגור בפי. המדד את כל הארצות, ולא מצא ארץ קדושה כארץ ישראל. מדד את כל הערים, ולא מצא עיר קדושה כמו ירושלים, רק ירושלים. בוא תביא אותו. שלום רב על משכבו, מה יופיו ומה טובו, דובר אמת בלבבו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם פה לחי. עוד אחד. עובדיה יוסף קורא.
גדול בתורה ובשם טהורה. כן, כל טוב. אז כל המצוות. בקיצור הדברים, אז איפה היינו עם הרמב"ן? אמר מדד, אחר כך מדד את כל ירושלים, ולא מצא הר שבחר בו, שביתו יהיה עליו כמו הר הבית. לכן זה מקום הכי קדוש, מקום מקדשנו. לכן צריך להתפלל, אנחנו בלילות האלה אומרים תיקון חצות. אדם משתדל מאוד לומר תיקון חצות. בפרט רחל אמנו עליה השלום, מחר בלילה הפטירה שלה. אז אנחנו מקדימים, עושים לילה קודם. הלילה אדם משתדל בכל עוז, תעשו טובה. תראו מה זה, תינוקות נהרגים כל יום, מה זה הדבר הזה? מה זה המכה הזאת? אם בשריפה, אם בסקילה, אם בחניקה, זאת התינוקת הזאת שנהרגה היום, הרכב אף על ידי אוטובוס התגלגל לתוך וואדי. מי יודע כמה ארבע מיטות בית דין היה בה? מה זה? זה במסכת קלה אומר בפירוש, כשיש עוונות, אז הקדוש ברוך הוא לוקח צדיקי הדור. ממשיך ואומר, כשאין צדיקי הדור, לוקח בר מינן תינוקות. אוי ואבוי לנו, איפה הגענו? תינוקות האלה הולכים בגללנו. כל אחד מאיתנו יעשה חשבון נפש, אני לא מצביע מה, מו, מה, על מי, על מה, לא. כל אחד מאיתנו יודע, אני גאה לבבו, לא מחלוקת, לא לשון הרע, לא גנאי. בבקשה, עשה למען תינוקות שבית רבן שלא חטו. אנחנו הורגים אותם במעשים שלנו. זה נורא והיום. זה נורא והיום, ואין מי שאומר למלאך המשחית הרף. זה כואב. ואם ההורים שלה נסכלו ונחבטו, נסכנים בגיל 26, אז תאר לך איזה דבר נורא. רחל אמנו, היא מבכה על בניה, כתוב. מה זה מבכה? שאלו המפרשים, רד"ק וכולם בירמיה שם. קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. מבכה אחרים, שומעים אותה בשמיים. מי שומע? אומר, יש שם 390 רקיעים כמניין שמיים. כל חצות לילה, היום חצות זה 12:25, היא ב-12:24 כבר מתחילה וצועקת ומקוננת, ולא נותנת מנוחה לצדיקים למעלה, ולא למלאכים. כולם בוכים, כולם צועקים. אחר כך מה אומר הזוהר? אני אומר לכם דברי הזוהר. זוהר חדש על שיר השירים. אומר על הפסוק, על משכבי בלילות. ביקשתי את שאהבה נפשי, מי זה? מה זה משכבי? אומר, כל לילה בחצות רחל אמנו יורדת להר הבית על האבן הזאת שאמרתי לכם, אבן השתייה, מקום בית קודש הקודשים. שוכבת שם, אומרת, פה אני הייתי כל יום ויום, כל לילה ולילה, יחד עם הקדוש ברוך הוא יושבת, והוא מספר לי מה עשו ישראל אותו היום מצוות, מי התפלל שחרית, מי התפלל מוסף, מי למד תורה, מי עשה מנחה, מי נתן צדקה, מי קבע מזוזה, מי ניח תפילין, הכל רשום לפניו, והוא מספר לה, כי היא אמא שלנו. אז היא אומרת, היא באה כל לילה, כך אומר רבי שמעון, עד עכשיו, על משכבי בלילות, ביקשתי את שאהבה נפשי, איפה הקדוש ברוך הוא? והיא שומעת על עוד אחד שנהרג, ועל עוד ילד שמת, ועל כל מיני אסונות, והיא בוכה. אומר הזוהר שהיא בוכה 3 שעות, מחצות עד 3/4 הלילה, רבעון של הלילה. וברבע הלילה האחרון, כל המלאכים שם בוכים וצועקים איתה, יורד הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, ולוקח אותה איתו, ואומר לה, בוא איתי למעלה, ונשבע לה שהוא יגאל אותנו והוא יבנה את הבית הזה. ועד הבוקר היא יושבת איתו, אחר כך מתפללים שחרית, עלות השחר, כל לילה זה ככה, חוץ מלילות שבת. אז תאר לך מה עושה רחל בשבילנו, איזה, כמה צריך לעורר רחמים, לא, אסור לשבת בשקט, לא ניתן דומי לו, עד יכונן ועד ישים את ירושלים
תהילה בארץ, ויעקור את כל המשחיתים והמזיקים בערב רב מארץ ישראל. עד מתי הם שולטים עלינו ואומרים לנו מה לעשות? זהו. מה יהיה כשיבוא הקדוש ברוך הוא ויתגלה? אז זה, אני חוזר, חוץ לארץ, כל ארץ, יש לה איזה טבע. יש ארץ, וכך כתב רבי אברהם אזולאי גם, מגדלת ברזל. אתה חוצב שם, מה מוצא ברזל? יש ארץ יהלומים, כמו דרום אפריקה. יש ארץ נפט, דרום נפט. עכשיו אפילו בסעודיה מתחיל להיגמר להם הנפט. וכן יש ארץ חמורים, לוב, מגדלת חמורים. וכן אז זה הדרך, יש ארץ מגדלת קופים, אפריקה, זימבבואה, מה יש שם? ובזמביה מה יש? גם כן קופים, לפעמים גם אנשים שהם קופים. הרי קופי ענן בא משם. וכן אז זה הדרך, כל ארץ מגדלת משהו. גם יש כל מיני רשעות. בצרפתים זה ידוע, הם פרוצי עריות. לוס אנג'לס, מיאמי ביץ', נכון? עיר הסרטים והקולנוע והבידור. וכן אז זה הדרך. לא אמרו פעם היה אחד, יתרו. שמע, היה אחד, נסע, זה שמעת שהייתי ילד קטן, נסע במטוס לבלגיה. לא יודע איפה זה בלגיה, גיהנם. נסע, והיה לו שעון יפה, הוא קיבל מתנה מחמיב. היה שען גדול ומשובץ, יהלומים, כל מיני אבנים טובות, יקרות. אז הוא היה כך מבסוט, במטוס כל רגע מסתכל מה השעה. ושואל איפה אנחנו עכשיו, מעל טורקיה, מעל יוון, מעל גיהנם וככה, והיה עושה כל הזמן כך. טוב, והנה עבר, אחר כך אחד משהו שאתה פתאום מסתכל, רואה אין שעון. גנבו השעון, נגנב השעון, איפה השעון? צריך לצעוק. עבר הדייל, אמר לו, מה קרה לך? אתה לא יודע שעברנו כעת מעל רומניה? והרומנים גנבים? אתה לא יודע? אז עברנו מעל רומניה, רומניה גנבה לך את השעון. זאת אומרת, האוויר של אותה ארץ עושה. אז אפילו מי שלא רומני, עובר מעל רומניה, נהיה רומני. הבנת את העסק? אז אומר רבי אברהם אזולאי, כל המדינות מאות, כל הארצות מטונפות. ארץ ישראל היא ארץ קודש. תמיד עיני אדוני אלוהיך בא מראשית השנה ועד אחרית שנה. אומר, והיא חלקו של השם יתברך. ולכן אמרו בגמרא, אווירה עד ארץ ישראל, מחכים. הרי רבי זירא עליו השלום, כשעלה לארץ ישראל, גמרא אומרת, ישב תענית 40 יום. על מה? שישכח תלמוד בבלי. גם שיטה אחרת של לימוד. וישב עוד 40 יום, שיזכור את התלמוד של הירושלמי. למה פה, קושיות, תירוצים, רבי יוחנן לדוגמה, האמורה, היה נקרא מתקיפי ארעה לארץ ישראל. היה תקיף. הוא היה נוקב ויורד בכל שאלה. הנה רבי ירמיה. הוא פה, קבור בטבריה, בער רבי ירמיה, איזה חקירות, איזה דרישות. לכן, הגמרא בעצמה אומרת, חכם אחד של ארץ ישראל, חד מיניו, כתרי מינן, שקול כנגד שני רבנים של חוץ לארץ. וסיפרתי לכם פעם, היה פה שגריר ארצות הברית, היה איש טוב דווקא, נחמד, זוכר אותו, קראו לו אדגר פור. גר שם ברחוב הירקון בתל אביב, בשגרירות. אז הוא היה אוהב ללכת לכל מיני מקומות של יהודים ותורניים וכדומה. פעם אחת היה איזה כינוס של רבנים בבני ברק. והיה אביו של הרב לנדו הנוכחי, רבי יעקב לנדו. היה איש צדיק, חסיד. והיה בעל זקן גדול, יושב שם, ואיתו כל הרבנים. היה רבי פונוביץ', רב זמן סורוצקין היה שם, בא מירושלים, ועוד רבים, כולם רק רבנים היה שם, איזה 30-40.
הוא יושב ליד שר הטקס ממשרד החוץ. אז היה מטעם משרד החוץ אחד שקוראים לו שר הטקס. הוא צריך כל האנשים החשובים לקבל את פניהם, וצריך לדעת שפות, לדעת, זה יודע צרפתית, זה סינית, זה ככה, זה יפנית, וזה אנגלית, מדבר שוטף. אז הוא שואל אותו, איך קוראים לזה? הוא אומר לו, מה התפקיד של זה? הוא אומר לו, זה ראש ישיבה, מה זה ישיבה? הוא מסביר לו כמה תלמידים יש לו בישיבה, 1,500, הוא יש לו ככה, הוא יש לו ככה. פתאום צדו עיניו את הרב יעקב לנדו. אמר לו, תגיד לי, מי זה? אמר לו, זה צ'יף רבי בני ברק, הרב הראשי של בני ברק. מסתכל, מסתכל, איך יכול להיות? מה, רק בני ברק עליו הוא צ'יף רבי? אמר לו, כן, למדת את המאה. אומר, אצלנו באמריקה, הזקן שלו מספיק ל-200 רבנים. מה זה, איש אחד עם זקן כזה? שחלק את זה לכמה. למחרת היה מזרח גדול שהגוי קיבל התפעלות, ראה זקן כזה גדול, לא ראה מי אמר, זקן כזה ענק, אבות, מספיק ל-200 רבנים. אז אומר זה, תראה מה מעלה של ארץ ישראל, תראה מה המעלה שלה. ולכן יש למשל מים שאדם שותה, מחכים. בארץ ישראל שותה את המים שלה, מחכים. הגמרא אומרת, וישב ישראל בשיטים, ויח אל העם לזנות בנות מואב. שתו את המים של השיטים, נהיו השם הצילנו, נהיו שותים. אז זה עריות. יש ארץ ששמה גזל, יש ארץ חמדנות. הוא לומד מאחרים את החמדנות, את השכל שלהם נהיה מטומטם. זה אומר, זה המעלה. אחר כך הגמרא אומרת, ועזך לגוי גדול וברכה והגדלה שמך. מה זה? זה שאומרים אלוהי אברהם. בתפילה, אחר כך מה אומרת אלוקי יצחק, יעקב, יחד, יהיו חותמים בכולם, תנו לומר והיה ברכה. בכך חותמים, מגן אברהם רק. רק מגן. אגב, שאל אותי אחד, אומר לי מה זה כתוב בסידורים, מגן יכוון 3 פעמים אל. מה זה? מה פירוש? העניין הוא, זה פשט, זה לא קבלה רבותיי, וזה טוב שאדם ידע, לפחות שידע את זה. יש 3 שמות שמוזכרים במקרא, מתחילות באל. פעם אל שדי, כמו שאמר, ואל שדי יתן לכם רחמים לפני האיש. פעם אל השם, כמו שאומרים בהלל, אל אדוני ויאר לנו, שרוחק בעבותים עד קרנות המזבח. ופעם כתוב אל אדנות, א' ד' נוניות, אז זה 3 שמות אל. הגמרא שואלת למה 3 שמות אל, אומרת בגלל שיש 3 מסלולים שבהם הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, שאנחנו צריכים רחמים, מרחם עלינו. פעם באל שדי, פעם באל הוויה, פעם באל אדנות. והם, אל שדי, זה כנגד, כך אומר הזוהר, כנגד עולם הבריאה. אל הוויה, כנגד עולם היצירה. אל אדנות, כנגד עולם העשייה. אבל הקדוש ברוך הוא, כשהוא, לפעמים אנחנו צריכים הרבה רחמים, או צריכים, נותן לנו את 3 טעם. תיקח אל, כמה יוצא אל? 31. מגן, כמה יוצא מגן? 93. 3 פעמים אל. אז זה פירושו, 3 שמות אל, אחד אל שדי, אחד אל הוויה, אחד אל אדנות. זהו, מלך עוזר, מושיע ומגן, ושלום על ישראל, תמשיך הלאה. אתה כיף שמה, יאללה, עוד מעט החזה נגיד קדושה, מה אתה תפסיק קדושה? יאללה, חרק, זרז העניין. אז זה אלוקי אברהם, מה זה אלוקי אברהם? אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שאברהם יגיד שהשם הוא האלוהים שלי, אני רוצה שיגיע למדרגה שאני אגיד למלאכים ולכל העולם, אני האלוהים שלו. זאת אומרת, הוא נתלה כביכול הקדוש ברוך הוא, משתבח באברהם אבינו. עכשיו זה מובן, יש לנו גמרא מפורשת, זה מובן גם בפרקי דרבי אליעזר. הרבי אליעזר הגדול, כל הסיפור שלו ידוע. היה עם הארץ, לא למד תורה בגיל 28,
והלך אבא שלו, אמר לו, הורקנוס, לך תעבוד באדמה, לקח פרה ולא ידע, נכנס מסכן במקום שהיה שם סלע. הכניס את הפרה, הכניס את הרגל שלה עם המחרשה לתוך הבור איפה הסלע. עכשיו הוא הוציא אותה בכוח, מסכנה, שיברה את הרגל. נפלה. אמרה הגמרא, לטובתו נשברה רגל פרתו. עזב את הפרה, פחד מאבא שלו יבוא, יצעק עליו. על היום הראשון אתה עובד, אתה ככה עשית לי? יאללה! ברח, הלך ברגל עד ירושלים. שבעה ימים ושבעה לילות, הוא לא ידע איפה ירושלים. לא היה לו GPS, ולא מדריך תיירות, ולא אף אחד. הוא הלך, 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 הלך. היה רעב, אז הוא אומר פרקי דרבי אלעזר, לקח רגבי אדמה ושם בפה שלו להשתיק את הרעב. וזהו, הגיע לירושלים, סוף הגיע. הגיע באמצע הסדר, באמצע העונה. איפה הישיבה הכי גדולה? רבי נוחם בן זכאי. הוא היה נשיא ישראל בעיר העתיקה. הלך אליו, יש אומרים, זה בית הכנסת רבי נוחם בן זכאי, שם הייתה הישיבה שלו, ברובע היהודי. הלך לשם, אמר לו, כן, מי אתה? אמר לו, לא אמר לו את שם אבא שלו. אמר, אני אלעזר, באתי מהעיר לוד. מה אתה רוצה? רוצה ללמוד פה. בסדר? לא בחינה ולא ראיון. ולא תמלא טופס, ולא תעודת זהות, ולא פרטים, ולא תעודות. אין, תלמד תורה. זה ככה, זה ככה גדלו חכמי ישראל. הלך, קרא לרבי יהושע, ויהושע הוא הכי חברמן, ככה זריז, כל דבר הוא מטפל במקום, בזריזות. קרא לו, אמר לו, קח אותו, ילון אצלך. יש לך איפה ללון? אמר, לא, אני באתי ככה. אפילו בגדים אין לי, ברחתי מאבא שלי, רוצה שאני אעבוד, אני רוצה ללמוד תורה, נפשי חזקה בתורה. אמר לו, טוב, שב תהיה אצל רבי יהושע. ולא אכל מסכן. בערב, בא אצל רבי יהושע, הלך לישון. וישן, מסכן. לא יודע כמה ישן, לא אכל. כבר שמונה ימים, יום השמיני, ימול בשר עורלתו. גמר, בא בבוקר, הלך לרבי יוחנן. אמר לו, למדת אתמול? אמר, כן. מה למדת? אמר לו, סוגיה שלמה, כך, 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 זכר. הוא היה אותו, ריח, יוצא ריח מפיו, ריח רע. אמר לו, מה זה, מה, אתה אכלת? אמר לו, לא. קרא לרבי יהושע, ויהושע הבאת לו לאכול? אמר לו, אתה אכלת אותו, הוא אכל אצלך, הוא ריח שלך, לא שלי. אני אצל יובל אלון. אמר לו, בשביל מה שלחתי אותו אליך? שתן לו אחי להשתיע בלינה. אז הוא, רבי יהושע, חשב שרבי נוחם בן זכאי יאכיל אותו. רבי נוחם בן זכאי התכוון שרבי יהושע יאכיל אותו. עמד ואמר לו, כשם שיצא ריח רע מפיך, כך יהיה ריחך נודף בתורה. לא עברה שנה, אבא שלו ראה זה הבן נעלם, הוא לא ידע שהוא כבר בישיבה ונהיה חכם גדול, וגאון נפתח, נהיה כמעיין המתגבר. בא לירושלים לחגים ואמר, אני אדיר אותו מנכסיו, את אלעזר, יש לו שבעה בנים, כל השישה ייקחו את כל הרכוש ואני אצווה רבי נוחם בן זכאי, יעשה לי תקנה, צוואה, כל הרכוש, הבהמות, היקבים, קרמי הזיתים והענבים, הקרקעות, הנדלן, מה יש עוד? כל מיני, אני יודע מה, מטבע חוץ וכו', הכל לבנים, והוא מודר מנכסיו. עכשיו, החברים היו שכל, תמיד חברים יש להם כל עניין, יודעים אותו עד הסוף. הם ישר זיהו שזה אבא של רבי אלעזר. רבי אלעזר ידע, ראה, עשה עצמו לא יודע מכלום, והאבא לא זיהה אותו. דחקו בו ואמרו לרבי נוחם בן זכאי, הרב, כבודו ייתן היום לרבי אלעזר להגיד שיעור. מה בסדר? עכשיו שיעור זה לא כמו פה. שעה מדבר באמצע הסיפורים, חלקה וזה, והולכים הביתה. 12 שעות. איזה פלפולים, איזה חקירות, איזה פירושים, איזה ביאורים. כמו תורה מסיני. עמד ודרש. וכתוב שם, אני לא אומר לכם מה שאני...
ואמר דברים שלא שמעתם אוזן מסיני, שלא גילה אפילו משה רבנו. אחרי שנה של לימודים, תראה מה זה. ואז עומד אבא שלו, הורקנוס, אומר לאחים שלו, תגידו, מי זה זה שמדבר? זה לא נראה לי, אני מדומיין, זה יכול להיות, זה בעקיץ, בחלום, זה לעזר שלנו, יכול להיות, שהוא אני מחפש אותו. בסוף, אמרו לו, כן, זה לעזר. עמד בסיום הדרשה, בא הורקנוס, אמר, אני לא באתי אלא להדיר את אלעזר מנכסיו. עכשיו אני מודיע שכל הנכסים שלי נתונים לו כעת בחיים במתנה. קם רבן יוחנן בן זכאי, אז עכשיו קצת לפני זה, סליחה, לפני זה מה היה? סיים, רבן יוחנן בן זכאי עמד משתומם, מאיפה החידושים האלה? שם שתי ידיו על ראשו ואמר, אשריכם, אברהם, יצחק, ויעקב, שרבי אלעזר יצא מחלציכם. בא הורקנוס, אמר, ואני מה? אני צנצנת? אשרי הורקנוס, שזה הבן שלו. ככה הגמרא, זה מובא גם במסכת קדה, גם פרקי דרבי אלעזר, גם במדרש רבה. אז זה אומר, יהיה ברכה, ירחו אותו. כך מסופר גם על הגאון הבן איש חי. תביא אותו. הבן איש חי עליו השלום, הגיע, חכה רגע, אני מספר על הבן איש חי עד שהוא יושב. הביא הבן איש חי, בגיל 36, נסע, הגיע לירושלים. חיפש, ברוך הבא, נו, איפה הסוכריות? הבאתי איתי. והשקטו, כך חמוד. מגיע לך, את גם חלקה? יא בוא הא סולם סולם אנחנו חדה נוי כהה זו זה משהו טוב השאר הספר יעשו. אה? שמור, כל ה... שומרים. נותן בעוד שתי דקות. תראה, לכל החיים. יהיה גדול בתורה, ביראת השם תאורה. כל טוב. כל טוב. ברוך תהיה, לדקנה. חיים טובים. אז איפה היינו? אנחנו רבי יוסף חיים. רבי יוסף חיים, עליו השלום, אתה רוצה, תשאיר אותו פה אצלי, אין דבר. נקח אותו לבית, יש לי שמה. עושה לך דג, הוא אוהב דגים? בסדר, יש, הנה יש דג. דג, אתן לך דג. יופי. טוב, מבסוט. אז בקיצור, רבי יוסף חיים הגיע בסוף לחברון. מי היה שמה? חבר של אביו. הוא רבי יוסף חיים היה כאב לו מאוד על פטירת אביו, כי אביו נפטר בן 58, רבי אליהו חיים, היה בעל צדקה גדול מאוד. אז כאב לו מאוד שאביו, והחבר הכי טוב של אביו זה רבי אליהו מני, אליהו אליהו, שניים, אליהו חיים, אליהו מני. אז ישב אצלו ולמדו יחד, ורבי אליהו מני התפעל מהחוכמה שלו. למה? הוא לפני 10 שנים עזב את בגדד, והוא הכיר את רבי יוסף חיים, היה חכם, אבל לא הכיר אותו כמה הוא ענק בתורה. כן, מינינו מיכאל, משמאלנו גבריאל. אז הוא היה כמה מאוד גדול בתורה. וואי וואי, אמרת נעשה חתונה גם. עג'בה, עג'בה, אתה אומר, הבאת יין? טבעת? אני באמצע. אז התפעל מהגדלות שלו, איזה תורה יש לו. עמד רבי אליהו מני על רגליו, שם שתי ידיו על ראשו של רבי יוסף חיים, ואמר לו, אשריכם אברהם, יצחק ויעקב,
שרבנו יוסף חיים יצא מחלציכם. ככה זה היה המעשה. טוב, לחיים טובים. כל טוב. חיים טובים. אז אם כן, מכאן ראינו, זה אברהם אבינו משתבח בנו. אומר רבי חיים פלאצ'י, אנחנו אומרים כל בוקר, לא נבוש ולא נקלם ולא נקשל לעולם ועד. אומר לא נבוש מאברהם אבינו. שאולי יהיה לנו חלילה, שלא יהיה לאדם בן או נכד, השם יברך אותם, כל ילדי ישראל. כל ילדי ישראל יהיו בריאים, יאריכו ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים. אמן. אז הוא אומר, חס ושלום, יוצא לו איזה נכד שמרשיע או מבאיש או מקלקל את ינו, ואומרים איזה אבא, איזה סבא, איך יכול להיות? אומר, על זה צריך להתפלל בדמעות, לא נבוש ולא נקלם. זה במעשינו, מהאבות הקדושים, מה הם יגידו עלינו? מה זה, ככה אתם עושים לנו? ולא נקשל בכל מיני החלטות. אז חכם, משל בפסק הלכה, שלא יטעה. וכן גם, לא רק חכם, גם אנחנו אנשים פשוטים. מחליט, אשתו שואלת אותו מה לקנות, מה לעשות, או איזה דירה לקחת. והוא לוקח דירה שיש שם שכנים רעים, הוא לא רואה, חושב שהם אינטליגנטים, וזה אחרי זה כאן. וכן, אז זה הדרך, קונה איזה רכב, ו... איך אמר שמה? חברת ניסן, אתה קנית ניסן? הודיע להחזיר אותם כולם למוסכים. אז אתה רואה? אז לא נקשה לעולם ועד. צריך האדם תמיד לבקש ולהתפלל קודם שיעשה איזה משהו. ונברכו בך כל משפחות האדמה. מה זה ונברכו? יש שפת אמת עליו השלום, כותב דבר מדהים. אומר, שהיה פעם, היה איזה גוי, לא גוי, סליחה, כמו גוי, רפורמי, קוטט איתו, מזה אותו, משפיל אותו וכו'. אז החסידים, התלמידים, כאב להם שככה, אמר להם, אל תדאגו, תדעו לכם שבלב שלו הוא מתפלל כל יום, הלוואי ויהיה לי נכד כמוני. זאת אומרת, גם עם הארץ, גם הרשע, גם הגוי ששונא יהודי, הוא מקנה בנו. הוא אומר, הלוואי והיה לי כזה בן. הוא רואה איזה בן חמור יש לו. חמור בן חמור. זה, והוא רואה כזה חכם. הוא אומר, זה ונברכו בך. שיגיד, הלוואי יהיה לי בן כמוהו. והילך אברהם, כאשר דיבר אליו אדוני, והילך איתו לוט. מה זה כאשר דיבר אליו השם? זה מיותר לכאורה. לא. יש שהולך בגלל הסגולה. לא שלחו הרי ברך אותו, מה אמר לו? שמע, שכנע אותו. תעזוב את הבית, תעזוב את המשפחה, תעזוב את המולדת, ולך, אני מברך אותך, אתה יהיה לך צאצאים, אתה יהיה לך עושר. אז זה מישהו אחר, נגיד אנחנו, מישהו מאיתנו היה אומר, או, איזה ברכה, מה אני צריך 1-800? מה אני צריך זה? תראה, הקדוש ברוך הוא ברך אותי. אז בגלל הסגולה, לא בגלל הסגולה, בגלל שהשם אמר, כאשר דיבר אליו השם. וזה מוסר השכל לנו, כותבים חכמי המוסר, שאדם שבא לקיים מצוות, לא יעשה איזה מצווה בגלל שזה, בזה מאריך ימים, בגלל שזה עושר. כמו יש כאלה, הוא קונה מזוזה, אומר, אמרו לי שזה סגולה, יהיה לי בית. קונה ציצית, אמר, בן יתחתן. לא, אל תעשה מה, ציצית זה מצווה, זה לא בגלל סגולות, אין סגולות כאן. אנחנו לא משתמשים במצוות לצרכים אישיים, אנחנו עושים אותם נטו למה השם אמר. הוא אמר, והיה לכם לציצית, אני עושה ציצית. הוא ציווה אותנו, כשרתם לאות על ידיך, כשרתם. אמר לנו, והגית בו יומם ולילה, אני מקיים. כאשר דיבר אליו נטו לעשות את רצונו. ואיפה ראינו דבר כזה? יש דבר מאוד מדהים, מסכת תמורה. מסכת תמורה בדף ט"ז, שמה הגמרא מביאה שבאו הרי בתחילת ספר זה שופטים, לא? לא, שופטים או יהושע, לא, תמיד אני מתבלבל, בפרק הראשון, שמה עם עתניאל בן קנז, שופטים. אז שמה
זה היה, תמיד שאני נזכר ממנו, נזכר מאיזה מעשה שהיה. אחרי שרצחו את זה הראש ממשלה, אז זה היה ממלא מקום שלו, זה גם כן הלך לעולמו, הלך, זמר. אז הוא רצה להחזיר את חברון, לתת אותה בידי הפלסטינים, נתנו אותה בסוף. ארגנו משלחת של רבנים ללכת אליו לבקש ממנו שיבטל את הגזרה, וביקשו ממני להצטרף. הלכתי, אמרתי בשביל חברון כדאי, אפילו עושה את פני רשע לא טוב. אבל ישבנו שם בשולחן הממשלה, הוא יושב בזה ואני יצא לי לשבת ביוק מולו, והוא יושב ממולי. עכשיו לא יודע מה רצה ממני, לא היה מסתכל עליי. אני בא לדבר, הוא מזיז את הראש ימינה, מזיז שמאלה, אין פוליטיקאי ומתוחבל כמוהו. בסוף הוא היה צועק, אתה מכיר אותו שהוא צורח, מזרח תיכון חדש. ופתאום אמר, אז אמרו לו, והיו שם אדמו"רים ורבנים, אמרו לו, לא, אדוני, אי אפשר היום להיכנס לחברון, הכל סגור, בית החיים של חברון, שם הקבורים, קדושי עליון. התחלנו להסביר לו, הוא מאיפה יודע. בסוף אומר, אין מקום בחברון שלא נכנסים יהודים. אמרתי לו, סליחה אדוני ראש הממשלה, הוא לא רוצה לענות לי. היה יושב לידו הרצוג, זה היה מזכיר שלו, בוז'י, יצא לפנסיה עכשיו. והיה גם דני יתום, זה היה יועץ, הוא היה אלוף פיקוד מרכז, שיב אותו, שיב אותו, דני יתום. אז הוא שואל אותם, דבר איתם. אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, שבוע שעבר הייתי בחברון, הלכתי לקבר עתניאל בן כנז. הלכתי לקבר עתניאל בן כנז, סטנה עוד מעט תתחיל, עתניאל בן כנז, לא נתנו לי להיכנס. הוא לא שמע בחיים שלו מה זה עתניאל בן כנז. אז הוא מסתכל ימינה להרצוג, מסתכל שמאלה לדני יתום, אומר לו, מה זה עתניאל בן כנז? אז אחד אומר לו, אולי זה אחד מהמשוררים מארגון השירה המשוררת. הוא לא שמע את השם הזה. אמרתי לו, זה תלמידו של משה רבנו, שהוא החזיר בפלפול ביום, באותם ימים שהספידו את משה רבנו 30 יום. אז חפרו פניו, לא היה לו תשובה, עד היום לא קיבלתי ממנו תשובה. אחרי זה בא דני יתום, מראה לי מפות, אני יודע מה, שטויות קשקושים של פוליטיקאים. אז עכשיו אנחנו נשאיר לו בשביל שנשחרר. קח ילד, קח. זה להכיחה או לך? תחליט, בואי. יש לי פה. אז אני רק מסיים בדברי הגמרא במסכת תמורה. הגמרא במסכת תמורה אומרת שכלב בן יפונה, הרי כך כתוב שם בפסוק, כלב בן יפונה כשהיה שם, אז הוא עליו השלום, היה לו בת שקראו לה אחסה, והוא רצה, ברוך הבא, שלום, שלום, ברוך תהיה, כבוד. אז אני מסיים עם כלב בן יפונה. כלב בן יפונה היה לו בת בשם אחסה. הוא ניסה לכבוש, את קריית ספר, זה לא קריית ספר של היום, קריית ספר אחת הערים, ולא הצליח. מה הוא אמר? אשר יכבוש את קריית ספר ולכדה, ונתתי לו את אחסה ביתי לא לאישה. מה? אז אומר, מה היה? אף אחד לא אחד. עכשיו מקשה רבי יוסף חיים, רגע, לא מובן. מה, מי שיודע, שהוא לוקח את אחסה, הוא יצליח כן לגלות את התירוצים? מה אומרת הגמרא? היה קושיות. מה היה?
אלף, והגמרא מביאה 1,700 שאלות בהלכה נשתכחו בימי אבלו של משה. 1,700 שאלו את יהושע, אין תשובה. הלו, רצו להרוג את יהושע עד כדי כך. מרוב שהיו בצער, אז יהושע אמר, מה עושים? דיבר עם כלב בן יפונה, הוא החבר שלו, ידידו הטוב. אמר, לא, תן את הבת. אז מה, תן את הבת? זה יהיה לו לשם שמיים. אומר, לא, יש לא לשם שמיים, ויש לשם שמיים, ויש לשם שמיים יותר גדול, שהוא יודע שהוא ייקח את אחסה, ואפילו אחי לא יתכוון בשביל אחסה, אלא יתכוון בשביל הקדוש ברוך הוא נטו. ואז עתניאל בן קנז, אחי כלב הקטון ממנו והלכדה, והוא זכה. ומאיפה ראינו? שהיא אומרת לאביו, לאביה, ותיפול מעל הגמל, ארץ הנגב נתתני. זה האיש שנתת לי, הוא בכלל אין לו עניין עם העולם הזה בכלל. הוא כולו רוחניות ורוחניות. אז זה, מכאן רואים כמה המעלה גדולה. משה, משה, שם ישמרך. אמן. יהי רצון שיצליח את דרכך. אמן. ותעלה ותזכה לקדש שם שמיים. אמן. ולחזק את מוסדות התורה. אמן. לא רק בירושלים, בכל העולם. אמן. למה? כי יראו מה אתה עושה כאן, מה אתה עושה בירושלים, ויעתיקו אותך כל העולם כולו. אמן. וגם יש לך עוד שם, לאון, לאון זה אריה, גור אריה יהודה. אתה יודע מה אומרת הגמרא? הגמרא אומרת על הפסוק, מה אימך לביאה, לביאה זה לאון, בן אריות רבצה, משיח שעתיד לבוא בעזרת השם, אביו מיהודה ואימו מדן, ושניהם כתוב עליהם אריה. אצל יהודה כתוב גור אריה יהודה, ואצל דן, דן גור אריה יזנק מן הבשן. בעזרת השם תזנק. אמן. מעלה מעלה. אמן. ואשריך שאתה שומע בכל גדולי ישראל. אמן. אני יודע שגם הגאון הגדול רב חיים קניבסקי, השם יאריך ימיו בטוב, סומך את ידיו עליו. גם מורנו ורבנו הרב שלום כהן סומכים את ידיו עליו. אז הוא זוכה, השם יצליח אותך. אמן. ותעלה ותצליח בכל מכל כל. אמן, אמן, אמן. ברוך תהיה, ברוך תהיה. מה, אני לא, אני סך הכל מעתיק, מעתיק מה שכתוב, מעתיק לקהל. אז זה כל העניין פה הזה. עוד מילה אחת רבותיי, לדעת מי זה היה אברהם אבינו, ופה נראה את העם ישראל, מה היה עם ישראל. עם ישראל, אברהם אבינו שחוצה את, יש אומרים, זה היה נחל אל עריש. הוא אומר לשרה, הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את. רק עכשיו הוא ידע. רגע, לא מובן. הגמרא בקידושין אומרת, אסור לאדם לשאת אישה עד שיראנה. הוא צריך לפני שהוא מתחתן, לראות אותה אם היא מוצאת חן בעיניו. איך אברהם אבינו עשה דבר כזה? לקח את שרה והוא לא ראה אותה. אז התירוץ הוא, כך כותב רבי שלמה קלוגר, אתה יודע מי זה היה הרב שלמה קלוגר? הוא הסבא של חיים יבין. סבא של הסבא. כי קלוגר ביידיש זה נבון. אז הם עברתו את זה. ככה היה הרב שלמה קלוגר ענק. 375 חיבורים חיבר. כמניין שלמה. משה, אומרים משה למשה, אותיות שלמה. אז יש לך קשר. אז בסדר. אז הוא אומר, אצל אברהם אבינו לא שייך, לא מעניין אותו, מדובר בסתם אנשים. אדם מהשוק צריך לפני שלוקח אישה לראות אם היא מתאימה לו. אבל אצל אברהם אבינו כזה קדוש היה, שלא היה מעניין אותו איך היא נראית. לכן הוא לא היה צריך לראות אותה. זכותם תעמוד לנו ולכל ישראל. ושיעבור הכל בשלום. אמן. ושוב אנחנו מתפללים רבותיי על ילדי ישראל שנפסיק לשמוע שמועות רעות. אמן. שהשם ירחם על התינוקות. אמן. שלא ימותו בחיי אביהם. אמן. ולא עם אביהם חס ושלום. אמן. יאמר למלאך המשחית הרף. אמן. וזה בזכות האחדות שיהיה לנו לעם ישראל. אמן. ואהבה יחד עם כל
כל החוגים וכל הקבוצות יחד בעזרת השם, וירושלים תיכון לעד ותשב לנצח נצחים. ואני מברך את רבי משה שיזכה לקדש שם שמיים ברבים. אמן, אמן, אמן. טוב תהיה. תודה רבה. טוב, טוב. נר לכבוד רחל אמנו. נו. נר לכבוד רחל אמנו. אה? 500. חכה, זה ייגמר ב-500. חכה. אה? הוננו, יא הוננו, בזכות רחל אמנו. הוננו. עכשיו המילים זה של רבני יוסף חיים, תשמעו איזה מילים. רחום הקם סוכתה, מהר נקץ פדותה, קבנה תפילתה, וחון תחון עלינו, חוננו. רחל, רחל אמנו, חזור עוד פעם, חוננו. לא תוסיף עוד לדאבה, חשמללה כל טובה, הידה תמה בחיבה, וקבס נדחנו. ננו. גרש, תראו איזה מילים הוא כתב. גרש שפחה ואמה. גרש שפחה ואמה. מאשפותרים אביון. לא, דילקתי. וצר השמד בחמה, קדש יונת חתמה, חסדה חזרח עלינו, חונן. והשבע עטרה, לתמה גבירה, אל פניה תאירה, מפניך מלכנו, חונן. נו, אז כמה אמרנו הנר? רחל אמנו מבכה על בניה. למה? כבודו נהיה עוזר שלו? שב רגע, שב. חשבתי שאתה מציע להיות ראש לשכה. כמה? 750 פעם ראשונה. נו? 750 פעם שנייה. עוד פסוק מרחל אמנו? אלף? מה אמרת? לא, אתה עושה זה. מלך פודה וגואל, הקם בכוח ואל, את בתולת ישראל, בריבה את ריבנו, חוננו. חזק! וחיש תבנה את פריון, וחיש תבנה את פריון, מאשפות דרים אביון, אל אלוהים בציון, חיש תראינה עינינו. חוננו יא חוננו, בזכות רחל אמנו. מבקשים מנשמת רחל שתתפלל עלינו, על עם ישראל, ועל ילדי ישראל, שיהיו בריאים ולא יקרה אסונות. איפה הגענו? כמה היה? 750 פעם ראשונה. אספר לכם מעשה. אתה מקשיב לי, יתרו? מעשה. הרי במדרש כתוב שאחד עשר הבנים, כל אחד שם אבן על מצבתה בשעה שהיא נפטרה. י' לחודש. ויעקב אבינו, כתוב בפסוק, ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. הוא שם אבן גדולה וחקוק עליה יעקב. אני ראיתי תמונה של האבן הזאת. אחר כך כשהערבים התחילו לעשות שם צרות, משה מונטיפיורי, הוא שהזכרתי אותו בתחילת השיעור, פנה לגאון הרב מהרם שיק, תלמידו של החתם סופר, ושאל אם מותר לו לסתום את כל הזה ולבנות בניין, כיוון שהערבים התחילו לקבור שם את המתים שלהם. כי למה? הלו,
כי רחל צריכה להיות קבר גלוי ולא קבר נסתר. יען מה דאתגליה. אז הוא התיר לו. מה היו עושים הנוצרים? עכשיו באו הנוצרים, גמרנו עם המוסלמים. בית לחם היו הולכים, גונבים את האבן ושמים אותה במקום שלהם. אתם יודעים כבר איפה. והנה בבוקר האבן חוזרת אל מקומה. וחזר הדבר הזה שלוש פעמים. היה, עליו השלום, היה איזה חוקר ידוע בשם סמברי, יוסף סמברי, הוא כתב את זה בספרו, ואת זה העתיקו כמה גדולי ישראל, ראיתי. אז הוא כתב שככה יעשו שלוש פעמים ולא הצליחו. בסוף מה עשו? סתמו את ה... ובא רבי מונקאט, שהוא היה פה לפני 100 שנה, הוא אמר, חבל, לא שמו חלון קטן שנוכל לראות את הכתב של יעקב אבינו. אז תארו מי זאת הייתה רחל. ככה הייתה אהובה וחביבה על יעקב וגם על הקדוש ברוך הוא. עד היום. אלף פעם ראשונה. נו, אבותיי, רבי משה, יש לו עוד סבב סיורים. אלף פעם ראשונה. אלף פעם שנייה. אלף מאה אומר. אלף מאה. אבל שתי מקומות. מפה, צפון ודרום. נראה מי ינצח. 1,200 בדרום. מה הצפון אומר? 1,200. רבותיי, תתפללו שהחיילים שלנו לא ינזקו. ושהתושבים של ארץ ישראל לא ינזקו מאותם אנשי רשע, אנשי חמאס, שרוצים לטרוף אותנו חיים. הקדוש ברוך הוא יילחם ויציל הכל. או, תראה, זה סגולה. סגולה, הנה, תראה, היה תחת החומש. זה סגולה בשבילך. נו, אז איפה היינו? 1,200, פעם ראשונה. 1,300. 1,300. אומר רבנו ארי, למה רחל בוכה? אומר רחל, כמה יוצא? 238, נכון? נכון? חצי של זה כמה יוצא? 1,400, הרב אומר פה. רגע, לפני ה-1,000. 1,400, אוקיי. אז חצי של רחל כמה יוצא? 119. הוא אומר, גמטריה דמעה. היא מורידה דמעות. איך אמר לה? מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. הדמעה ודמעה יוצא רחל. לכן היא בוכה עלינו תמיד ומבקשת רחמים עלינו. אז 1,400 פעם ראשונה. 1,400 פעם שנייה. דרום אומר 1,500. מה עושים? מיכאל בדרום וגבריאל בצפון ומשה פה באמצע. 1,800. 1,000 לכבוד רחל אמנו. רבותיי, רחל, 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 שתתפלל הלילה שהכל ייגמר כבר. די, אי אפשר ככה כל הזמן איומים, איומים, איומים. ומה זה תינוקות מפטרים בצורה כזאת? צריך לזעוק לשם יתברך. אז הלילה, רבותיי, כולם אומרים תיקון חצות, לא לשכוח. 12:25, על נהרות בבל ובמזמור לאסף, להתפלל ולבקש שיהיה די להרג, די למוות, די לאסונות. בבקשה. אז איפה אנחנו? 1,800. פעם ראשונה. אלף שמונה מאות פעם שנייה. 1,800 זכה. מי שברך את משה, איזה יופי, איזה יופי. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרן, דוד ושלמה, הוא יברך את משה לאון, שם האמא? חנה. חנה, איזה שם. משה בן חנה. שיהיה לו חנינה, מאת השם. חן וחסד. אומר, אומר, מי זה הרוקח? היה לפני 800 שנה. חן
זה גם אם לא מגיע, הקדוש ברוך הוא נותן. אז יהיה משה בן חנה, שהשם יתברך, יברך אותו ויצליח אותו, ויגביה כוכב מערכתו. הריני מדליק נר זה. הריני מדליק נר זה. לכבוד רחל אמנו. לכבוד רחל אמנו. שתתפלל על עם ישראל. שתתפלל על עם ישראל. שיגאל בקרוב. שיגאל בקרוב. ויציל השם את כל מי שבישראל השרוי בצרה. אמן. וגם תתפלל שה... הכל יעבור בשלום. ושהכל יעבור בשלום. והתפקיד שתמלא יהיה תפקיד מלא, מוצלח. אמן. לקדש שם שמיים. אמן. עסקו ואמצו. רבי חנניה. נו, רוצה לשרוף את חמאס. לא. אני שורף את חמאס. רגע. יגדיל תורה ויאדיר. גדל.